היי וזה, מה קורה? מה שלומכן? שלום, אני לי, נעים מאוד. ואני היום עשיתי לוק אנטי ולנטיינס דיי, או לוק איך להפחיד גברים, או לוק בא לי לעשות משהו אדום, או לוק השתמשתי בשתי פלטות ורק שתי מברשות, או לוק אין לי מברשות נקיות, או לוק אני לבד בבית ומשעמם לי. אנחנו נתחיל מהפנים, כבר יש לי את הקונסילר ואת הפודרה, סתם כי לא רציתי שזה יהיה מדריך ארוך מדי. לפנים אני הולכת להשתמש בכמה מוצרים חדשים, אני אתחיל מזה, זה הערכת קונטור של אלף. לגבי שני אלה אני לא בטוחה, לא חושבת שאני הולכת להשתמש בהם היום בכל אופן, אבל בכללי, כאילו, זאת פודרה, אני לא חושבת שעליי היא תהיה מהירה כל כך, זה כן מאוד חמאתי והמרקע מעולה, זה הופך לסרטון סקירה, זה לא אמור להיות. העיקר אני לא רוצה שהסרטון יהיה ארוך מדי. אז אני אקח את הזויבה פייס פיינט בראש עם הגוון קונטור, עם הגוון הכי קר, ואני הולכת לפסל את עצמי. כי זה הולך להיות מדריך ולנטיינס למי שרוצה להפחיד גברים, למי שחשבת שהפטריארכיה או תעשיית כרטיסי הברכה פשוט לא בעדה. גם לכן מגיע ליהנות. אם אתן רואות קצת הדמדמות בלחיים שלי, זה כי אני בוערת משנאה. שנאת גברים. וכמובן, שצריך להעמיד פנים שלא אכלתי גלידה עכשיו שבוע ברצף, אז אני הולכת לפסל לעצמי סנטר אחד במקום כמה. וכדי שהשליה תושלם, אני אפסל גם את המצח, פשוט בגלל שאפשר. ואת האף בגלל שזה יעזור להשליה. שאני חלק מתעשיית ניתוחים הפלסטיים. כמובן שיש את הסימנים של המשקפיים ואף גבר לא אוהב משקף אופרית, אז אני אקח את האבקה הבהירה ואני אחסה אותם טיפה. אוסיף להם טיפה כיסוי. לא שקרה עובד. אוקיי, אבקה בהירה. בסדר, אני מאשרת את קיומך. עכשיו אני הולכת לקחת את המברשת 03 של קרליין, שאני מאוד מאוד אוהבת אותה לברונזר, ואני אשתמש בברונזר שבפלטה. אז אפשר לראות שהוא כן נתפס היטב על המברשת. הרבה פעמים ברונזרים כזה, במיוחד בפלטות, לא יודעת. אני לא יודעת מה עמדתי להגיד. אני הולכת בעצם לחמם את הפנים, בגלל שגברים לא אוהבים נשים חברות. גברים אוהבים נשים שכל החיים שלהם סובבים סביב ללכת לים ולהשתזף. ובגלל שעכשיו חורף, ואני לא כזה אוהבת את הים, אז אני צריכה לזייף את זה. כמו את האורגזמות שלי. האשליה בעיצומה. לא הבאתי סומק. זה בסדר, סומק מרמז על שמחה פנימית, ואני רוצה להפחיד גברים, אני לא רוצה לגרום להם לחשוב שאני נחמדה. אני אקח את ההיילייטר הזה של פיקסי עם אספין אוברד בשם לונדון לסטר. רך וחמאתי. כמו חמאה? לא יודעת לאן הלכתי עם זה. ועם מברשת מניפה כזאת. כי עדיין לא חופפתי את המברשות שלי, והן כולן מכוסות בצבעים של פורים. אני פשוט אשים את זה על כל הפרצוף. כי אם אני לא יכולה לגרום לו לפחד ממני, לפחות אני יכולה לעבר אותו. נעבור לגבות. אני רוצה לראות כועסת. זה עובד, אני כבר מפחידה. כן, אני פשוט ממלאת אותם, כאילו לא בא לי לעשות את זה כרגע. שמים לב? אני שונאת למלא את הגבות שלי, אני לא יודעת למה. מרגישה כאילו, למה אני צריכה לעשות את זה? הגברים והטסטוסטרון שלהם בכבישים, או לא ככה? אם אתן יכולות להגיד לי בתגובות למה תמיד גבה שמאל יוצאת יותר טוב מגבה ימין, אני ממש אשמח, כי אין לי מושג מה אני עושה. נעבור לעיניים. אני אקח את ה... אוקיי, הבנו, אתה צופר, אתה קיים. צריך להראות את נוכחותך במרחב. הבנו. אני אקח את הצללית בסטיק הזאת, Long Lasting Stick של קיקו בגוון 28, שזה מין גוון ניוד טיפה מנצנץ, ואני הולכת להשתמש בזה כפריימר לאפפיים. כמו שניתן לראות, אני פשוט מטשטשת את זה עם האצבעות, כי אין לי מברשות נקיות. החלטתי ממש ברגע האחרון, היום ה-13 בפברואר,
החלטתי לצלם מדריך זוהם לחג האהבה ממש עכשיו, ואני מקווה שהוא יעלה מחר בחג האהבה, לפני הערב רצוי, כדי שתוכלו להשתמש בו ונזעם ביחד. אז אני לא הולכת לקבע את זה, כי זה די מתקבע בעצמו. אני אשתמש היום בשתי פלטות, בסהרן ובסהרן 2 של Juvia's Place. אני כל כך אוהבת את הפלטות האלה, והן עובדות מהמם ביחד, כמו שאתם תכף תראו. אני אתחיל מהסהרן, ואני אקח את הגוון סוקוטו. הגוון הזה זה מין אדום, כתום, ניאון כזה, מושלם. אני אתחיל לסרטט איתו בזווית הפנימית את הצורה שאני רוצה. אני בונה את זה בזהירות כלפי מעלה, כי אני לא רוצה שזה יהיה גבוה מדי, ואני לא הולכת לטשטש את זה, אז אני רוצה שהצורה תהיה יחסית מדויקת. עכשיו, כשאני פותחת את העין לא ממש רואים את זה, אז אני צריכה לעלות יותר גבוה. כן, משהו כזה. עכשיו צריך רק להתאים את העין השנייה, בקטנה. כמו שאתן רואות, אני לא כל כך דואגת למה שקורה באמצע, כי אני תכף אוסיף שם עוד צבע. שווה? Oh, Jesus, כמעט נפל. אני אלך לפלטה השנייה, לסהרן 2, ואני אקח את הגוון האמצעי, זורה. על הצד השני של המברשת, אני אקח קצת מזורה, ואני אשים את זה פה במרכז. אפשר לראות שזה יותר אדום דובדבן כזה, ואני מושכת אותו החוצה, ותופחת במרכז כדי לערבב בין שני הגוונים האלה. צד שני, תמיד טוב להתחיל מהמילוי ואז לעלות בהדרגה ולבנות את הצורה הזאת. וואי, למה אני צועקת? פשוט אישה היסטרית. ממש כך. ואני הולכת לקחת מברשת שטוחה אחרת עם הגוון פז. הגוון הזה פה, החום, ולעשות בעצם מין כנף. אז אני טיפה עוברת איפה שכבר שמנו את הגוון הקודם, בונה את הכנף וגם מחברת את זה לעפף התחתון. שמתי יותר מדי על המברשת, יש קצת פול אאוט. ואני הולכת לקחת את המברשת הקודמת עם זורה, הגוון הקודם, ולטשטש אותו לתוך החום. כי החום הזה הוא לא מספיק אדום בעיניי. אני רוצה שזה יהיה כמו דם. גם בעפף התחתון. צד שני. טיפה משכתי את זה כזה החוצה. זה מה שיש לנו בינתיים. היא קצת נראית כמו גיבורת על מפחידה. הייתי רוצה להאמין. אני הולכת לקחת את המברשת השנייה שהשתמשנו בה עם החום וכזה לעשות קצת ככה. אני רוצה לשים במרכז של העפף התחתון גוון אדום מנצנץ. יש פה שניים. אחד בכל פלטה. אז בסהרן 2 יש את נומד. בסהרן הראשונה יש את בורורו. כן, אני אשתמש בבורורו. אז אני לוקחת אותו על הקצה של המברשת. אי אפשר לדבר כשעושים את הפרצוף הזה. אני הולכת לשים את זה במרכז של העפף התחתון. וגם את זה אני הולכת להעיף את השאריות על היד. ואני אקח את פולה, שהוא יותר ורוד, ואני אשים אותו יותר קרוב לזווית הפנימית. כן, זה לגמרי סוגר לי את פינת הלוק, יש לי דלקת. ואני חוזרת לסהרן 2. ואני הולכת לקחת את מרקש על הזרת, ואני הולכת לשים אותו בזווית הפנימית של העין, ואני מפזרת אותו על כל האזור. למה לנקות מברשות כשיש אצבע? אני שואלת. בתור נשים אנחנו צריכות להיות מסוגלות להשתמש בכל מה שיש לנו. אין מברשת, אצבע. בכל רגע נתון גם. ועכשיו אני לוקחת את זיזה בפלטה על הקצה של הקצה של האצבע שלי, שזה מין זהב לבן צהוב כזה מושלם, ואני אשים את זה ממש בזווית הפנימית. אפשר לראות את הצהבהבות שלו כזה. תופסת את האור, אני כמו מלאך השאול. אולי נשים אייליינר זהב? לא, זה יפה מדי. היום אנחנו מפחידות. אז אני אעגל ריסים ואשים מסקרה כדי להפנט. אני אקרב אתכם בשביל הפורנו ריסים. אני משתמשת היום בווליום סטייליסט לאס אקסטנשנס מסקרה. סתם כי יש לי אותה והיא פתוחה, אבל תכלס אני חושבת שאני עדיין מעדיפה את הלאש פרינצס הירוקה. כאילו זאת אחלה, אבל צריך כזה טיפה לבנות אותה.
אתם מאופנטים? אני מאפנטת? הדבר האחרון שנשאר לי לעשות הוא לשים אודם. אני הולכת לשים את Rain של קולורפופ. וזה הלוק הסופי, אז אני מקווה שנהנתן ושקיבלתן אולי השראה על איך אפשר לראות לפעמים כמו שאנחנו מרגישות מבפנים, מפחידות, מלחיצות ובלתי ראויות לאהבה. סתם, האמת שאין לי שום רגש כלפי חג אהבה. אני לא חוגגת אותו, לא אכפת לי ממנו. אם אתן אוהבות וזה הקטע שלכם, שיהיה לכן הכי בכיף בעולם, זה פשוט לא עושה לי את זה. זה מהדברים שלא עושים לי את זה, אף פעם לא עשו לי את זה. אני ממש אוהבת לוקים כאלה שהם גם קצת יותר שונים ואחרים, ואפשר לעשות אותם רק עם שתי מברשות והאצבע, למקרה שגם לכן אין מברשות נקיות. בכלל. ואם אתן לא יודעות, אז יש עכשיו הגרלה פעילה בערוץ שלי, ויש בונוס למי שמשתפת את הפוסט של הסרטון הזה. אני אקשר הכל בתיבת המידע, תיכנסו לדף שלי בפייסבוק, לפוסט, ותעשו לו שייר פומבי שאני אראה, וזה יזכה אתכן בסיכוי גבוה יותר לזכות בהגרלה. אז אני מקווה מאוד שנהנתן, ונתראה בסרטון הבא.